חייבת להסביר לי מה קורה כאן. את לקחת אותי לאתר בנייה בשביל לדבר על וילונות? כן, לקחתי אותך לאתר בנייה בשביל לדבר על וילונות. מכיוון שווילונות מתוכננים בשלב מאוד מאוד מוקדם של הפרויקט, בשביל להיות משולבים עם כל המערכות בבית, בעיקר עם מערכת החשמל החכם. ולכן יש צורך וחשיבות להגיע לאתר ולתכנן את זה בשלב מאוד מוקדם. אוקיי, בואו נראה עושים את זה. הבאנו בד שאוטם את האור. אפשר להשתמש בבדים כפנים, שהם פחות אטומים, יותר כלילים. עולם הווילונות נהפך למשהו הרבה יותר מפרקטי. זה לא עניין של אם אין תריס נעשה וילון, אלא זה עניין של גם וילון לפרקטיות, אך בהחלט, כמו כל עולם העיצוב, גם עולם הווילונות נכנס פנימה לתוך נושא העיצובים, והיום מתאימים את הווילון לרצפה, לנגרות, לכל האלמנטים שמסביב. המנועים והמסילות מתחברים לחשמל החכם ועובדים משולבים אחד בשני כחלק מהקונספט. אנחנו מדברים על הנושא שאנחנו מתכננים את הווילונות עם תחילת הדרך, עם תחילת התכנון בבית עצמו. אנחנו רוצים לשלב אותם במערכות המתוחכמות הקיימות בבית, בחשמל החכם, במפסקים, לשלוט על כל המערכת ביחד, לחוד, מחוץ לבית ומתוך הבית, ולכן אנחנו חייבים להתייחס לווילונות כמכלול אינטגרלי בתוך כל החבילה הזאת שנקראת תכנון בית, תכנון דירה. אנחנו מגיעים בשלב ממש של מה שנקרא הבטון והטיח, כי המיקומים של החשמל דורשים הכנה מוקדמת, הפתיחות של הווילונות דורשים הכנה מוקדמת, הנישות שמסתירים היום את המסילות זה תוך כדי הבנייה, ורצוי מאוד לעשות את זה בשלב של העבודות הראשוניות באתר. הנה הדמיה לווילון שמסנן את קרני השמש, הגוון נכון, משתלב יפה. שמתחתיו זה אמור להיות, נכון? יפה, בדיוק זה אמור להיות. וגם הווילון הזה הוא למעשה סוג של וילון הצללה. הנושא של וילונות הוא למעשה הפך להיות גם מאוד פונקציונלי וגם מאוד אסתטי. את הווילונות אנחנו יכולים להעלים בתוך נישות שאנחנו מתכננים ויוצרים מראש. אנחנו גם יכולים להסתכל עליהם בהיבט הוויזואלי המאוד חזק. יש היום מגוון עצום של בדים מדהימים, יבוא ותוצרת הארץ. אנחנו יכולים להפגין מבחר גדול של צבעים, להשפיע על העיצוב וגם לשמור על הפונקציונליות לאורך כל הדרך. אנחנו מגיעים לאתר, יחד עם האדריכל אנחנו נותנים את הפתרון לכל חלון, מול החלון, עם כל האלמנטים הרצויים לגבי סוג הבד, לגבי התאמת סוג הווילון, אם זה עולה למעלה, אם זה מוסט הצידה. הטיפ שלי, ההמלצה שלי למעשה, היא לחשוב על הכל מראש. לא לנתק את הווילונות מהבית, אלא להתייחס אליהם כמכלול כולל של העיצוב, מהתכנון, עם הנגיעות של הריהוט שמתאים לווילונות, המטבח, הריצוף, כל המכלול הזה משפיע. לא ניתן להתייחס לווילונות כטלאי נוסף שתלינו בדירה או בבית שלנו. בסופו של דבר, כל התמונה צריכה להיות מאוד אינטגרלית ומשולבת.